שלום דוקטור יצחק דרימר. שלום רב. דוקטור דרימר, ספר לנו מהו בעצם הרדר ואיך הוא עוזר לנו. כמו שאנחנו יודעים, והמדע מספר לנו שכל דבר בעולם וביקום נמצא ברטט ותדר. עקב זה שאנחנו עשויים, בנויים מאטומים, תת אטומים, והאטומים נמצאים בתנועה מתמדת, ולכל אטום או לכל מולקולה יש את התדר הספציפי שלה. התדר הספציפי שלה בעצם יוצר את מה שאותו מוצר יהיה. גם אנחנו בתור אנשים, אנחנו סוג של חותם כזה. אנחנו נמצאים ברטט ותדר, שזה נקרא רדר, הבאנו את זה לאקדמיה ללשון, רטט ותדר, חיברנו את זה. והדבר הבא שהרטט והתדר האלה עושים, הם בעצם מזינים אותנו. אז זה החותם אנרגטי, אנושי, קוסמי שלנו. המוח שלנו קולט את האנרגיה הבלתי נראית הזאת, המוח שלנו קולט אותה, הוא ממיר את האנרגיה הקוסמית הזאת, החיצונית הזאת, הוא ממיר אותה לאנרגיה ביולוגית, ואז הוא מפעיל את המערך הגנטי שלנו, זה מצד אחד, ומצד שני הוא מפעיל את כל המערכות הביולוגיות שלנו, את כל האיברים שלנו, מהרגע שאנחנו נוסדים בין ביצית לזרע, בין זרע לביצית, ועד הרגע שאנחנו בעצם עוזבים את הגוף שלנו, הרדר שלנו עוזב את הגוף, הגוף מתקלה כי אין לו יותר את האנרגיה שמקיימת אותו. אז החותם אנושי, החותם אנרגטי אנושי קוסמי, כל בן אדם יכול לקלוט רק את שלו. דרימר יכול לקלוט רק את שלו ולהופיע במופע, בהבעה והתנהגות כדרימר. אף אחד לא יכול לקלוט את הרדר שלך. הרדר שלך הוא רק אתה תהיה בהבעה ארצית. זה הרעיון של הרדר. העולם הדתי קורא לזה בעצם הנשמה. העולם שאנחנו עכשיו מתחילים להגיע מהמדע לזה, זה בעצם הרדר. איך בעצם ההבנה מה זה הרדר הספציפי שלי יכול לעזור לי בריאותית, נפשית, בכלל, בחיים? למה זה אכפת לי? אז הדבר החשוב ברדר שלך זה לא בזה שאתה יודע אותו. זה שאתה יודע אותו זה מקיים אותך, אחרת לא היית מופיע כאן. הדבר הבא הוא חשוב. האם אתה בקיום שלך נמצא בקיום פוטנציאלי של הרדר שלך? האם הרדר שלך מעומעם או האם הרדר שלך מועצם? שלושה דברים יערערו את הרדר שלך. אם המחשבות שלך יהיו לוקות, לא נכונות, הם יערערו את הקליטה של הרדר שלך או את הביטוי שלה. אם המזונות או שתייה שאתה אוכל או דברים שאתה חשוף אליהם מבחינה ביוכימית, כי אנחנו בני אדם, הם יהיו שגויים, הם יערערו את הרדר שלך. ואם יהיו לך פגיעות פיזיקליות בראש או בעמוד השדרה או במקומות אחרים שמוליכים את האנרגיה הזאת. כשאתה מבין את זה ואתה שומר על רדר מועצם בכל עת בקיום שלך, אתה לעולם לא חולה, אתה לעולם כמעט או בכלל לא נפגע, אתה לא מפחד, אתה נמצא באנרגיה של בעצם של אהבה ויכולת למרות נסיבות וסביבה. נסיבות וסביבה לא יערערו אותך. זה גם יכליל גם את המעמד הכלכלי שלך. כי שאתה לא מתערער מדברים חיצוניים, כי אתה מועצם עם הרדר שלך פנימית, אתה שמח מאוד ואתה מנהל את העניינים. כל מה שאתה מספר הוא מאוד מעניין, אבל מה האחיזה של זה בעולם היום מבחינה מדעית, רפואית? מי מכיר את זה בעצם ועל מה אתה מתבסס? מרגע של התולדה של המכניקה הקוונטית, התחלנו להבין שהעולם הפיזיקלי הרגיל הוא חלק קטן של המשוואה. מה שפספסו מהחלק השני של המשוואה, למשל E equals MC square, זה האנרגיה. אז העולם הפיזיקלי הרגיל מסתכל על החומר. העולם הקוונטי מסתכל כבר על האנרגיה, על המידע והריק שיש בו את כל העוצמה, שבעצם אנחנו חלק מזה, והמוח שלנו קולט אותה ומנהל אותנו. ולפנים לא יכולנו לתת פתרונות להרבה דברים בקיום שלנו, שעכשיו שנכנסו המשוואות של המכניקה הקוונטית והתובנות שלהם, התחלנו להבין שאנחנו בעצם אנרגיה ומידע שיוצרים חומר ולא הפוך. והאנרגיה והמידע והתודעה שיוצרים את החומר ואת ההתנהגות שלו היא העיקר, זה הרדר שלנו, זה קובע את הקיום שלנו, את ההתנהלות שלנו, את הביטוי שלנו ואת הקיום שלנו מהיקום שלנו. דוקטור דרימר, אני מודה לך מאוד. בשמחה.